לני דייטש, אביו של הלוחם יונתן דוד דייטש, זכרו לברכה, אתה איתנו כאן באולפן, אז קודם כל, תודה רבה שבאת, באת אלינו. יונתן נפל בקרובות ברצועת עזה. כן, קודם כל, לני דייטש. דייטש, סליחה. בסדר. חשוב מאוד, מכיוון שקראו לה יונתן דייטש, גם בבית ספר, גם בצבא. כל החברים מכירים אותו בתור דייטש. נפל בח'אן יונס בשביל דצמבר, בדיוק חודשיים אחרי הכניסה, כן, האירוע, הטבח שהיה בשביל אוקטובר. ספר לנו קצת על יונתן. קצת על יונתן? אני אספר שני דוגמאות מי זה יונתן, אולי ככה נבין מי זה יונתן. הראשון זה לפני שהוא התחתן, חודשיים לפני האירוע, נודע לכלתו. שהיא חולת סרטן, וצורה מאוד חמורה מאוד, שאפילו לא ידעו אם היא תשרוד את החודשים הקרובים. הוא כמובן, לפני 10 שנים בערך, לא ידע מה עושים, איך להתמודד עם זה. הייתה התלבטות עם לדחות את החתונה? היה לו מאוד קל. כשהוא שאל אותי מה עושים, אמרתי, או שאתה בוחר מהלב, או שאתה בוחר מההיגיון. עם הלב אי אפשר להתווכח. ואז הוא אמר, מי אני שימנע ממנה להיות קלה? הקדים את החתונה בחודשיים, הם התחתנו. וואו, איזה מעשה מציל נפש. היא שנתיים, שנה וחצי, שנתיים, עברה כל הטיפולים, כימותרפיה, רדיותרפיה, ניתוח, היום היא פריאה. וואו, איזה סיפור. ברוך השם. אחר כך... וברוך השם שהם התחתנו. הם התחתנו, מה? זה היה אחרת. הוא אמר שמתחתנים, וככה זה היה. נגיד שבוע לפני החתונה הייתה אפילו במצב של לא יכלה ללכת. הוא לא ויתר. הוא האמין לה כל הזמן שהוא יתעברי. הבן אדם אופטימי. בינתיים שהשורה קורא אור. מהתמונות נראה שנולד להם ילד גם. 8 שנים אחרי זה לקח להם עד שנולד להם ילד. אז יש גם ילד. קוראים לו ארי, בן 2 היום. וואו. 2 וחודשיים ליתר דיוק. הדוגמה השנייה, מי זה יונתן? רגע, תספר לנו רגע גם על מורן. מורן? שהקלה, שהבריאה, ועכשיו נותרה לבדה. אז יש לי 2 בנות ובן. אז יש לי גם בת שלישית, וזאת מורן. היא היום עושה פוסט-דוקטורט בגרמניה, עובדת בבר אילן וגם בתל אביב. אימא לילד. כן. תמיר איימן, היא עובדת עם תמיר איימן במכון רייכמן. היא בחורה שחזקה מאוד, שעברה הרבה אירועים, כמו הסרטן, היא בן 1 דרך אגב, מבחינת הביטוח לאומי. אבל היא לא מוותרת, היא ממשיכה להיות חזקה ולהתקדם. חשוב לספר מי זה גם יונתן. כמובן. יונתן היה בחו"ל כשהיינו באירוע משפחתי בחו"ל. כשהיינו בחדשות ביום שבת את האירועים שקרו וזה לא עניין אותו שום דבר, הוא ישר היה בטלפון ומתנדב, שאל איך חוזרים, היינו במקום שנקרא מלטה, שזה באמצע שום מקום, והוא גייס את כל החברים שלו שיתנדבו, עדיין לא היו צווים, היה ברור לו שהוא חוזר לארץ. נסע דרך אנגליה כדי להגיע לארץ ביחד עם החברים שלו. והוא אמר לי, אבא, לא מעניין אותי איך, אני אפילו על הכיסא של דיילת אני אגיע לארץ. למרות שאגב, גם יש לו אזרחות נוספת. לא היה חייב להתגייס. והוא לא היה חייב לחזור לארץ, הוא היה איתכם בטיול, ויכל להישאר שם. יכול להישאר שם. יחד עם אשתו ועם הבן שלו. הוא היה יכול גם להיות עם אשתו ולהגיד, אשתי נכה ואני לא צריך להתגייס. הוא גם לא היה צריך להיות בחלק קדמי, הוא לא היה חייב להיות נגיד בחוד החנית של החטיבת 55. והיה יש הרבה דברים שהוא לא היה חייב לעשות, הוא עשה הכל.
כדי להיות שם. לצערי, הוא נפל, אבל לפחות אולי הוא הציל חיילים נוספים בזה זה שהוא נפל. Mm-hmm. כי גם למחרת נפלו עוד שני חיילים מהפלוגה. כואב. אז מלחמה קשה בח'אן יונס. מאוד, מאוד קשה, ומדהים לשמוע על הדרך שהוא עבר בעשור האחרון, גם מההחלטה להתחתן עם אורן, למרות שלא היו לה הרבה סיכויים, ובסוף ברוך השם היא גם הבריאה, וגם ההחלטה לחזור ארץ, זה רק מראה עד כמה הוא היה גיבור בכל המובנים, גם במובנים האזרחיים וגם במובנים הצבאיים. תגיד, כשאתה שומע עכשיו על צעדת המילואימניקים שקוראים להכריע ולנצח, ומנגד גם על עסקת החטופים, איך אתה מתייחס לאירועים האלה? קודם כל, בתוך גם מילואימניק לשעבר, שגם שלחם בחטיבת הצנחנים, אז אני תמיד אמרתי, פוליטיקה והצבא זה לא הולך ביחד. אנחנו, אנשי חיילי מילואים, יש לנו תפקיד אחד, זה להתנדב למילואים כשצריכים להגיע וללחם עבור אזרחי ישראל ולהגן עליהם. התפקיד של הממשלה זה לעשות האסטרטגיה. אני לא איש פוליטי, ולכן הקריאה שלי זה בעצם לכל הפוליטיקאים. זה לא משנה אם זה מימין או משמאל. נהיה גם לביבי נתניהו וגם ללפיד וגם לגנץ. אני מבקש, תשבו ביחד, קחו 90 יום, תעשו כל מה שצריך כדי שנוכל לנצח. לנצח זה לא רק את החמאס, זה בעצם להחזיר את התושבים הביתה, לעוטף וגם לצפון, לתת ביטחון לכל עם ישראל, לא משנה אם זה בתל אביב, אם זה קריית שמונה, או אם זה בסדרות. והכי הכי חשוב זה להחזיר את החטופים, כיוון שאנחנו לא משאירים לא פצועים ולא הרוגים בשטח. לני, מה נגיד, מה נאמר, הבן שלך היה גיבור, ממש גיבור ישראל. הוא מבטא, לני מבטא את רחשי העם. וילדים כאלה לא מגיעים out of nowhere. ועוד מקווה שגם ימצאו דרך להנציח את יונתן, כאילו, בצורה... אתם עוסקים בהנצחה, אגב? אתם מתכוונים להנציח אותה? חייבים להנציח אנשים גיבורים כאלה, שבעצם נותנים לילדים שלנו את המודל לחיקוי לאנשים שחירפו את נפשם, כדי שאנחנו נוכל לחיות כאן. וחשוב להנציח ולספר את הדברים האלה. אז בוא נשמע אם אתם... אז אנחנו החלטנו להנציח אותו בשלב הראשון, הוא היה בוגר צופי ים. אנחנו כבר הצלחנו לגייס את הכסף כדי לרכוש סירה על שמו, שזה היה לצופי ים תל אביב. אני מקווה שבשבועות או החודשים הקרובים נוכל להשיק אותה לים. וואו. שכל ילדי ישראל ותל אביב יכלו... אז יש לנו בקשה, תעדכן אותנו ברגע שיוצא לפועל, ואנחנו נשמח לארח אותך שוב, גם לזכרו וגם לשמוע על המפעל המקסים הזה. ושוב, תודה רבה לך שבאת ושיתפת אותנו בסיפור המדהים על הבן שלך, באמת מדהים, מדהים לשמוע גם מה שהוא עשה למען אשתו, וגם איך שהוא בא והתגייס למרות שהוא לא היה חייב. ובאמת נלחם למען כולנו, אז שוב, תודה רבה. לשמוע תודה את רבה לני ולשמוע את... לא, זה ממש יאיר. מרגש, באמת, אני מתרגשת. לשמוע את לני, ואני מחזק אותך, ולשמוע את יאיר, שיצא כמילואימניק, זה שני דברים שנתנו לי המון כוח היום. ממש, ממש ככה. חייבים. בכל פעם שהערבים ינסו להרים את ראשנו, שיזכרו איזה ילדים יש לנו. ממש ככה. אז לני, שוב, תודה.